שני גברים שהציגו לנו, היא תהיה דווקא אישה, הייטגר. והיא בעצם, לאחר הרבה תחומי עניין שהיא החליפה וחבטה ביניהם, היא בחרה... Everything that's going to happen will be determined between you on camera. Okay? היא בעצם בחרה בתחום אמיץ במיוחד. היא הולכת לגעת פה בתחום שהוא טאבו מאוד מאוד עמוק בחברה. תעשה את זה להגיד גם. חזרו את אופיר דבי. אני ממש אנחנו קצת עייפים, אני מקווה שאני אוכל להחזיק אתכם ככה לרגעים האחרונים למשהו שקצת נוגע בכולנו כאן. אז אני בעצם רוצה לדבר איתכם היום על עולם של ייצור וצריכה. בעצם בעולם של ייצור וצריכה יש 3 ממדים. יש לנו בעצם את המוצר, שפה עומד המרכז של העניינים, ובין המוצר מקשר 2 דברים. המוצר מקשר בין 2 דברים. בעצם בין המשווק לבין הקהל יעד. אני רוצה לחשוב על משווקים, דברים שאנחנו רואים שמשווקים לנו בחיי יום-יום. משווקים בעצם מנסים לראות בעיניים שלהם מה הם יכולים לשווק לנו, מה הדבר בעיניים שלהם יכולים לגרום לנו שאנחנו הכי צריכים. מה יכולים לגרום לנו לראות משהו ולגרום לנו איזשהו צורך, לאו דווקא שיש לנו צורך פיזי שלו. לראות משהו הכי גדול שיש, להגשים לנו, כאילו משווקים בעצם מנסים להגשים לנו איזשהו סוג של פנטזיה מסוימת. עכשיו בעצם מה שהם מנסים לעשות זה להסתכל בעיניים שלהם ולייצר את העיניים שלהם בעיניים של הקהל יעד שלהם. אני מסתכל עליכם. הקהל יעד זה בעצם אנחנו, הצרכנים, אתם. לנו בעצם מנסים לשווק כל מיני דברים בחיי היום-יום, בכל מיני דרכים, בעצם מנסים לגרום לנו לחשוב שאנחנו בעצם צריכים את הדברים האלה. אנחנו רואים את זה בכל דרך שהיא, ובעצם מנסים להכניס אותנו לצורך של דברים בסיסיים מסביב שלנו. בעצם המוצר, התפקיד שלו כאן, הוא בעצם להיות דבר נוח, להיות דבר זמין, להיות דבר שבעצם כל אחד יכול לגעת בו. אבל בעצם מה שאני באה לדבר איתנו, שהעולם הזה של ייצור וצריכה יכול גם להיחשף למשהו אחר. אני בעצם באתי לדבר איתכם היום על פורנוגרפיה. נושא שקצת פחות מדברים עליהם, אני יודעת שגם זה אפילו קצת מביך, אז אני ככה באה לשבור קיר מבוכה מולכם, אני מזמינה אתכם גם לשבור איזשהו קיר מבוכה מולי, ואני גם רוצה מההתחלה לסייג ולהגיד שבעצם אני הולכת להציג פה ב10 דקות צד מאוד מסוים, שהוא אפילו, צד מאוד מסוים, שאפילו מראה רק צד אולי יותר של הקיצון. מבחינתי זה מספיק לי בשביל להגיד את הטענה שאני רוצה להגיד לכם בסוף, וזה ככה. בעצם המשווקים שראינו קודם זה בעצם הבמאים הגבריים, שבעצם רואים את הכל בעיניים שלהם שמשווקים לנו, זה בעצם התעשיית הפורנוגרפיה. אחר כך המוצר, החפץ, הכלי, הוא בעצם אנשים פה. מה שמקשר פה זה הצרכנים, שזה בעצם הגברים, שבעצם צורכים את הפורנו הזה. בעצם אנשים הם מין כלי מוצר שמחבר בין הבמאים הגברים לבין הצרכנים הגברים. ואני בעצם באה להראות לנו באיזשהו מקום איפה הדברים האלה משפיעים עלינו כחברה בכל מיני מובנים. סבבה? אנחנו... מה? אני משתדלת להגיד את זה, בוא נראה כמה אני אצליח. בעצם בוא נדבר דבר ראשון על התעשייה. בעצם התעשייה מנסה לעמוד הכי הרבה על דבר אחד ויחיד, שהוא בעצם פנטזיה. הם בעצם מנסים לעשות לנו, להכניס לנו מין ראש, שהם יכולים להגשים לנו את הפנטזיה הכי גדולה שלנו. הם בעצם יכולים להגיש לנו אותה בכל דרך אפשרית, באופן הכי קל שיש. מי לא היה רוצה? פנטזיה הכי גדולה. אתה שלך במיטה, 2 בר רפאלי מצליחה. הדוגמה הזאת נראה לי מציגה את זה מאוד מאוד טוב. יו אופנר כאן, הוא בעצם המרכז של התמונה. גבר, זקן, כאן באמצע, וכל האנשים רוצות אותו, כל האנשים סביבות, נותנות את כל היחס הכי שיש. סוג של פנטזיה. ובעצם הפנטזיה הזאת גם מגיעה אותנו לדבר אחר. בעצם מעבירה לנו מסר מאוד חזק, שכמה שלא תפגע באישה, היא מאוד תאהב את זה. היא הכי תאהב את זה. נדבר בעצם על החפץ כאן, על הכלי הקטן שמשמש לנו כאן בין 2 הדברים. לא משנה, האישה. האישה משמשת כאן סוג של חפץ, סוג של כלי שמקשר בין הבמאים הגברים לבין הצרכנים הגברים. האישה אין לה פה שום תפקיד, בעצם לוקחים ממנה, אני אנסה להסביר לכם את זה לאט לאט, לוקחים ממנה כל סוג של אנושיות שיש בה, כי הופכים אותה לכלי, הופכים אותה לכלי שעשוע. אבל בעצם מעבר לכל הפנטזיות שמכניסים אותנו, בעצם מכל הניתוק, התעשייה בעצם עושה לנו בראש סוג של ניתוק
ניתוק מהמציאות. היא מציגה לנו משהו, אבל בעצם מאחורי הפנטזיות שלנו בראש, יש נשים אמיתיות. יש נשים אמיתיות שעומדות שם, ואני רוצה בעצם להסביר לכם את זה, רגע, משהו פה לא הולך, באיזשהו מסלול שהאנשים האלה עוברות. באיזשהו מסלול חיים אמיתי שהרבה מהאנשים האלה עוברות. לא כולם. אני מסתייגת לבודים. בעצם נתחיל מהבית. זה נשים הרבה פעמים שבעצם חוו בסביבה הטבעית שלהם איזשהו ניצול מיני מהסביבה שלהם. אז אני רוצה שאנחנו ניכנס למסע הזה עם מסקנה אחת מאוד מאוד חשובה. בן אדם שבסביבה, אתם כהורים בטח מכירים את זה, ואני חושבת שמהתפיסה שלי לפחות, משהו שההורה מנסה לתת לילד שלו זה אהבה בלי גבולות. זה הבית כמקום חם, כמקום אהבה ללא תנאי של כלום. וזה נשים שכבר מגיל מאוד מאוד צעיר מגיעות עם הטענה הזאת, מגיעות עם הטענה הבסיסית שבעצם האהבה שלהם תלויה במין. כי בעצם האהבה שהם חוו בכל מיני, על ידי האנשים הקרובים אליהם, נעשתה בידי מין. וזה מקום, זה התנאה מאוד מאוד חשובה שמובילה אותם גם להמשך. זה מקום שבעצם מקשר אותם, שהאהבה שלהם חייבת להיות קשורה לזה. והדרך להשיג את האהבה תמיד צריכה להיות קשורה לזה. זה נשים שהרבה פעמים כבר לא יכולות לשאת את העול של להיות בבית, הרבה פעמים גם מעיפים אותם מהבית, והרבה פעמים גם בוחרות לצאת לרחובות. זה נשים שבעצם יוצאות לרחובות בלי כלום, בלי תמיכה כלכלית, בלי תמיכה אוהבת נפשית, ומובילות למין מבוי סתום ברחוב. ומה שקורה זה בעצם נשים שנאספות על ידי סרסורים, שזה בעצם העבודה שלהם, ואוספות אותם ברחוב. הנשים האלה הם כביכול הנשים המושלמות. זה נשים שכבר יודעות לעשות את העבודה מבחינה מינית, הם כבר התנסו בבית. זה נשים שאין להם מה להפסיד, זה נשים שההתניה שלהם למין מאוד מאוד חזקה, ועל המקום הזה הסרסורים הולכים. הסרסורים בעצם אומרים, הרצון הכי גדול שלך הוא באיזשהו מקום של מין, אז אני אהפוך אותך לכוכבת, אני אהפוך אותך לכוכבת גדולה. אני אקח את המקום הזה של מין ויגדיל אותו באופן מאוד מאוד גדול. אבל דבר אחד שאנחנו לא יודעים, שהתעשייה הזאת היא הרבה הרבה מעבר לזה. הבנות האלה מגיעות לתעשייה הזאת, ולאט לאט הדרישות מהן עולות ועולות ועולות. משמע, הן רוצות להרגיש נאהבות, הן רוצות להרגיש את התחושה של אהבה, של תמיכה, והן צריכות לספק את הצורך המיני בשביל לקבל את האהבה הזאת. זה גם תעשייה שמאוד מאוד קשה לצאת ממנה, שהרבה נשים, כל מיני סיפורים שאני שמעתי, של נשים שגם יולדות לתוך התעשייה הזאת, וזה מין מעגל כזה שלא נגמר, של בנות וילדות, אני אנסה עכשיו להיכנס טיפה יותר להראות לכם כדוגמה מאוד טובה לדברים האלה. בעצם כשאנחנו נבין את כל החולי שקורה בפנים, נוכל טיפה להבין מה הנשים האלה חוות בתוך התעשייה. בין השנים 2007 ל-2013 מתו 144 שחקני פורנו, סבבה? עכשיו אני אראה לכם כמה מהסיבות שמתו, שלצאת צריכה להבין איזה דברים יש בתוך התעשייה הזאת. אם זה איידס, סמים, התאבדויות, כל הפנטזיה שמוכרים לנו, יש מאחורי משהו, יש דברים שקורים בתוך התעשייה הזאת, שזה בעצם מפוצץ לנו את הבועה שמנסים למכור לנו. ורק אלו הדברים שיודעים, זה רק קרה בארצות הברית, בסדר? מעבר לזה, הגיל תמותה ממוצע של שחקנית פורנו הוא 37.4. תחשבו שבארצות הברית הגיל הממוצע של אנשים מתים הוא 78. האנשים האלה הם מתות חצי מהגיל שלנו. חצי מהגיל שלנו. מעבר לזה, הסיכון שלהם לחלות במחלות מין הוא פי 10 מכל אחד ואחד, ובעצם זה הקבוצת תעסוקה, הקבוצת אנשים הכי חולה שיש. והחולי הזה, כמו שראינו, מוביל גם למוות. עכשיו נגיע למעגל השלישי, זה בעצם הצרכנים הגברים, אוקיי? הדבר הכי נורא נראה לי בפורנו הוא... לא, נתחיל שנייה. סטטיסטיקה, בארצות הברית 90% מהגברים צופים בפורנו, רבע על בסיס יומיומי. משמע שבכולנו זה נוגע פה עם חלקנו או שצופים בפורנו, או שמבחינת ילדים או הסביבה שלנו. לא שאני אומרת שזה נורא, אבל זו עובדה מסוימת. עכשיו הבעיה מאוד מאוד גדולה היא שהפורנו הוא ממכר. בזמן שאנחנו צופים בפורנו בעצם משתחרר לנו במוח דופמין. דופמין זה מין מוליך עצבי שבעצם משתחרר לנו במוח תוך כדי שאנחנו מפיקים הנאה מסוימת. העניין הוא שלאט לאט הפורנו כמו סמים. ככל שאנחנו צורכים את זה, אנחנו צריכים גירוי יותר גדול בשביל שהדופמין הזה יופק אצלנו.
משמע שאנחנו צריכים כל הזמן עוד ועוד ועוד במינונים יותר גבוהים. משמע שמשהו שנגיד באדם שנכנס לפורנו, יש דברים שנראים לו איזשהו קו אדום, שנראים לו לא אנושיים, שנראים לו לא לטעמו, אבל לאט לאט הוא צועד וצועד למקום הזה בשביל להפיק את הגירוי הזה, כי הוא צריך גירוי יותר גבוה, והגבולות שלו לפעמים טיפה מטשטשים, וההתמכרות מאוד מאוד חזקה. זה גם משפיע הרבה פעמים בתוך זוגיות. בעצם הרבה גברים מגיעים למצב שהצורך שלהם בהנאה מינית הוא לא מסופק, יש לו את הדבר המציאות, יש לו את המציאות מולו, יש לו את הדבר האמיתי מולו, והוא לא מצליח להפיק ממנו אותו תועלת ואותו הנאה מינית. התלות שלו בהפקת הנאה מינית ובהפקת שנגמור, בעצם מופק על ידי הלחיצת כפתור, על ידי צפייה בפורנו. זה מביא לבעיה מאוד מאוד גדולה, שאנשים לא מצליחים לקיים קשר מיני רגיל. מעבר לזה שזה גם בעצם גבר יכול לשבת ויכול לצאת כפתור, להשיג את האישה שהוא רוצה, בדרך שהוא רוצה, בצבע שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. למה לא לצאת ובעצם למה לא בעצם לצאת ולהתחיל לחפש רומנטיקה ובעצם להתחיל לבדוק לצאת ולהתאכזב, ואתה יכול הכל בלחיצת כפתור, אתה יכול בדיוק איך שאתה רוצה, בכל הזמן שאתה רוצה, בלחיצת כפתור, ונראה לי שהמשפט הזה מראה את זה מאוד מאוד טוב. מעבר לזה שאני חושבת שיש בעיה מאוד מאוד גדולה, סליחה, קפצתי. יש איזשהו מחקר שנעשה בקליפורניה, שבעצם לקחו 100 אנשים, חילקו אותם לשתי קבוצות, ובעצם כל קבוצה אחת אמרו להם במשך חודש תצפו בפורנו, בכל דרך שיש, בקבוצה השנייה אמרו להם לא לצפות בפורנו. ובעצם ראו שכעבור חודש כל מיני ממצאים מתגלים על כל מיני תודעות שנעשות להם בראש, וכל מיני תפיסות שנעשות להם בלא מודע. דברים שהתחזקו לקבוצה שכן צפתה בפורנו, לעומת הקבוצה שלא צפתה בפורנו. אפשר לראות זה על ידי, התחזק להם מאוד האמונה שנשים אוהבות מין כוחני. בעצם גבר נשוי פתאום פחות נמשך לאישה שלו. פתאום האמון שלו בה מאוד מאוד נחלש. גבר נשוי גם האמין שפתאום החיי הנישואים שלו לאט לאט ילכו ויעלמו, לאט לאט האמון שלו בסד הנישואים יתשתש. זה בעצם מראה לנו, נראה לי באיזשהו מקום, איזשהו תפיסות שנעשות לנו בראש, הקטע הוא בלי השליטה שלנו. בלי השליטה, כל מיני תפיסות נעשות לך בראש, כל מיני דברים שמשפיעים עליך, ואתה נכנס למין מערבולת שאתה לאו דווקא יודע לשים לב לכל הדברים המסביב מעבר לצפייה עצמה. ילדים שצופים בפורנו. הרבה מאוד ילדים, בתוך זה יכול להיות שגם הילדים שלכם, התפיסה המינית הראשונה שלהם, החוויה המינית הראשונה שלהם, נעשית על ידי הפורנוגרפיה. הדבר הראשון זה טאבו מאוד גדול, אז אנחנו לא מדברים על זה, וזה מין מקום שהילד, הדברים האלה צצים מלנו מכל מקום אפשרי, והילד צופה בזה, לילד יש איזשהו צרכים, והמקום הזה בעצם מכניס לו איזשהם תפיסות על ידי מיניות, שהן לאו דווקא נכונות. המקום של המין המאוד כוחני הזה, המקום של דברים שהם לא טבעיים. בעצם הילד רואה דברים שהם לא טבעיים, שהם מנותקים מהמציאות, של משחקי כוח שהם מנותקים מהמציאות, והתפיסה שלו, כמו שראינו קודם, דברים לאו דווקא מקום שהוא רוצה לתפוס, לאו דווקא ילד שמבין את הדברים שנתפסים לו בראש, נתפסים לו בראש. וכמובן שילד אחר כך יצא למציאות ויראה שהדברים קצת שונים, אבל התפיסות עדיין בתוך הראש שלו. וזה מוביל למקום של השפעה חברתית מסוימת, של השפעה של איך ילד יוצא לעולם, ילד יוצא לעולם. וזה גם בעיה מאוד גדולה שהורים לא מדברים על המקום המיני הזה, וזה החינוך שהם מקבלים. בעצם נכנסתי לאיזשהו אתר פורנו, בין הראשונים שראיתי, וחיפשתי כל מיני סיטואציות של דברים שקורים, והדבר הראשון שראיתי, הקטגוריה הראשון שראיתי, זה אב ובת. סבבה? זה הקטגוריה הראשונה שראיתי, וזה כל מיני משפטים של שמות של סרטונים, סבבה? אני חושבת שזה מסביר הכי טוב איזשהו מסר מאוד גדול ואיזושהי תודעה מאוד חזקה שהתפסת לנו בזמן צפייה פורנו. אבא אנס את הבת שלו בכוח, הוא מנצל אותה מינית והיא לא ממש מתנגדת. היא חונכה היטב להיות זונה. היא ראויה ליחס ששפל הזה. יש לו צרכים שצריך לספק. אז סבבה. אמרתי פה כל מיני דברים, ואני מנסה לחשוב כאילו, האם זה לא דברים שנוגעים את הערכים שלי אישית? האם בן אדם שצורך, יש לו את המודעות של כל הדברים שמסביב? האם כהורה אתה יודע איזה דברים
איזה דברים מתגבשים לילד שלך. ומין זה לא דבר רע, לפי דעתי, זה לא דבר רע. שאלה איך הוא נעשה. והשאלה אם בדרך הזאת הוא נעשה כמו שצריך. ואני שואלת את עצמי, אם היינו יודעים על, נגיד, אני אוהבת מאוד הדוגמה הזאת, על מפעל קוקה קולה, שהעובדים בו מנוצלים, שהעובדים בו מתים בגיל מוקדם, שהם מושפלים. האם אנחנו כחברה לא היינו הולכים ולא קונים את המוצרים שלהם? ואם אנחנו כחברה לא היינו עומדים במקומות האלה ושובתים? ועל הדברים האלה אנחנו לא עושים את זה. ועל הדברים האלה זה עובר. ואנחנו מדברים כל הזמן על מצב המדינה ועל הפוליטיקה ועל זה. על השאלה אנחנו מדברים על הדברים האלה. השאלה אם יש לנו מודעות לדברים האלה. ואני חושבת שברגע שיש לנו את המודעות, יש לנו את הכלים לבוא ולבדוק את זה, ולבוא ולא להסכים לזה, וגם להיות כנים על זה, כי זה טעם מאוד גדול שלא מדברים עליו, והוא קיים. והוא קיים בכל מקום שנרצה, כאילו כל מקום סביבנו, אם לא אנחנו אז סביבנו. והמקום שלי, אני האמת עשיתי את ההרצאה הזאת במכינה, וכאילו חשבתי וואלה, איך אני מביאה את זה להורים, כאילו, איך אני אגיד לכם, וואי, אולי חלק צופים פה פורנו, או איך אני אגיד לכם, כאילו, קחו אחריות וכל זה, ואני לא יודעת בדיוק איזה מקום כל אחד צריך לקחת את זה, אבל אני אשתף אתכם שאותי אישית זה מאוד הסיר, זה היה מעבר לאיזושהי עבודה שעשיתי, וזה מרגיש לי שאנחנו מדברים הרבה על חברת מופת, ועל חברה עם ערכים, וחברה מודרנית, וזה נוגד לי את כל הדברים האלה. ואני אשלח את זה אליכם, שתיקחו את זה איך שאתם רוצים, ושתתנו לזה טיפה מחשבה, שניתן מחשבה טיפה לדברים שאנחנו עושים. וזהו, תודה רבה.